פה בכנס ההון סיכון IVA-09, אנחנו עם יפעת אדורם. יפעת, בואי ספרי לנו קצת על הכנס, בואי תני לנו את האינטרו. הכנס מאורגן על ידי איגוד קרנות הון הסיכון, האיגוד הישראלי למשקיעי הון סיכון, שזה איגוד מקצועי שמייצג את כלל תעשיית הון הסיכון בארץ, את האינטרסים המשותפים הפוליטיים, הרגולטוריים וביחסים עם משקיעים זרים ועם היזמים. בכל שנה אנחנו מקיימים כנס כזה שהוא מבחינתנו סוג של מפגן עוצמה של התעשייה. כמה שנים כבר? אני חושבת שהיום זה הכנס התשיעי פחות או יותר. הכנס השנה שונה במעט מהכנסים הקודמים. עד לשנה הזו ברוב הכנסים מי שהיו הדוברים העיקריים היו הקרנות. השנה החלטנו לפנות את הבמה ליזמים שהם למעשה הצד החזק של תעשיית ההייטק הישראלית, הרוח החיה, הקטר של תעשיית ההייטק הישראלית, וכנראה גם הדבר המעניין ביותר. ויהיו פה היום למעלה מ-30 מצגות של חברות פורטפוליו של קרנות הון סיכון. מאחורי יש מתחם סטארט-אפים של 24 סטארט-אפים שהם very early stage, הם עוד לפני השקעת, לפני השקעות הון סיכון. ובעצם המהות של הכנס היא להראות את החדשנות הטכנולוגית, את החוזקה הטכנולוגית והחדשנותית של התעשייה הישראלית. אוקיי, איך, מה בעצם שונה בכנס השנה, שהשנה אנחנו בלב המשבר פחות או יותר החמור של ה-80 שנה האחרונות, המשבר הכלכלי, מה שונה השנה, אם זה מבחינת תכנים, אם זה מבחינת דוברים, איך אנחנו, מה בפוקוס השתנה הפעם? אז אחד הדברים שהשתנה בפוקוס, אמרתי, ואני אדגיש את זה יותר, זה ששמנו את היזמים בחזית ולא את הקרנות. כי אנחנו באמת מאמינים שמדינת ישראל יכולה להתפאר בנכס האנושי שיש לה, לפחות בכלל ובתעשיית ההייטק בפרט, שמייצר את החדשנות הזאת, שמייצר את הקטר ואת הצמיחה של הכלכלה הישראלית. היה חשוב לנו שגם אנשים פוליטיים שמגיעים לכאן וגם אורחים זרים שמגיעים לכאן יראו את הדבר הזה. הפוליטיים הסיבה ידועה, והזרים כדי שלא יפסיקו להשקיע וזה ייתן להם עוד את התחושה שהם רוצים. אז אני חושבת שזה הדבר העיקרי השונה. אני מודה שלמרות ציפיות של אנשים, אני לא מרגישה שאנשים מסתובבים פה כדי לחפש עבודה. אני מרגישה שאנשים שהגיעו לכאן ויש לי את הרשימות, זה באמת אנשים שהם בליבה של התעשייה, באו לחפש הזדמנויות עסקיות אולי, לגייס, להשקיע, אבל זה אנשים מתוך התעשייה. אוקיי, מדברים כבר על פוליטיקה, האם לדעתך מדינת ישראל ובדגש על משרד האוצר עושים מספיק, אבל נוקטים מספיק צעדים בשביל להתמודד עם המשבר, ומה דעתך הכללית על זה? אני חושבת שדעתי לא שונה מאשר דעתו של כל אדם ברחוב. שמדינת ישראל לא עושה מספיק, ובעיקר לא עושה מספיק מהר. אבל אני חושבת שיש רצון מצד הממשלה, אני חושבת שיש נכונות ויש רצון, רק הדברים לא קורים מספיק מהר. קורים דברים, הם לא קורים מספיק מהר. עד שהגלגלים מתגלגלים. כן, גלגלי הבירוקרטיה והפוליטיקה עד שהם מתגלגלים, בינתיים הם מאפשרים למשבר להעמיק. טוב, תודה רבה. בבקשה, תהנו. תודה.